שלום רב לכם וערב טוב. היו ימים בארץ הזאת שכמעט לכל אחד היה פנקס שירים, ואל פנקס השירים הזה שלו הוא היה מעתיק כל שיר שהוא אהב בכתב יד יפה, ואט אט הפנקס הזה היה מתמלא בעשרות ובמאות שירים. אני רוצה לומר גם ערב טוב לנתיבה בן יהודה. ערב טוב. ערב טוב. נתיבה, את פעם אמרת נדמה לי שכדי להכיר אדם צריך לראות את פנקס השירים שלו. אמרת, הראה לי את פנקס השירים שלך ואני אדע מי אתה. את גם טענת פעם שלשיר המושר היה הרבה יותר כוח לפני הקמת המדינה מאשר לאחר הקמת המדינה. כל השירים בארץ יש להם מעמד. אז השירים היו בשביל השיר ביחד, בשביל לחנך אותנו, בשביל השיתוף הזה, היחד הזה שכולנו יחד צריכים לאחר כן לעלות לקרקע ולייבש את הביצות ולהתגייס. התוכנית הערב מבוססת על 14 תוכניות של נתיבה זמר ששודרו בכל ישראל מטעם חטיבת התוכניות הקלות, ובעיקר עוד קודם לכן על ספרה של נתיבה בן יהודה, אוטוביוגרפיה בשיר וזמר, ספר המבוסס על פנקסי השירים שלה ושל אביה, מי שהיה מחנך ומנהל גימנסיה הרצליה ברוך בן יהודה. אחד השירים הראשונים בספר הוא השיר שיבת ציון. השיר שיבת ציון נכתב בשנת 1882, והוא בעצם סימן את תחילת העלייה הראשונה בדיעבד. כתב אותו אליקום צונזר, והוא כתב אותו במינסק. חבורה של בילויים שעמדו לעלות לארץ עברו ליד ביתו וביקשו ממנו שיכתוב שיר שילווה אותם לארץ ישראל. והוא כתב את השיר שיבת ציון, מילים ומנגינה, ובשיר הזה הוא בעצם, זה שיר מפי הארץ עצמה, המקבלת באהבה את בניה השבים אליה. מה זאת עיניי תראינה, כיונים תעופנה, יוסף ובנימין על דלדותיי שוקדים. ראיתי את לא פיללתי, בניי אשר גידלתי, מחמדיי יקיריי, את אימם פוקדים. שישה סולנים מחשביים איתנו באולפן, לכל אחד מהם תקליט שאך זה ראה אור או עומד לראות אור בימים הקרובים. ואת השיר שנשמע עכשיו, כמו את כל השירים הערב, איבדו גיל אלדמה ואפרים שמיר. השישה הם דפנה דקל, לאה שבת, דני בסן, אריק סיני, אלברט אמר ואפרים שמיר, שיבת ציון. Bye.
שיבת ציון ואת הסיפור על אליקום צונזר ועל חבורת הבילויים שביקשה ממנו לכתוב עבור השיר במינסק ב-1882, סיפר לנו חוקר הזמר אליהו הכהן. אל נתיבה בן יהודה מצטרפות עכשיו שתיים מחברותיה לכיתה וגימנסיה הרצליה, איה לובין, שהיא היום מפיקה בכירה בטלוויזיה החינוכית, ואלה פלשקס, שהיא היום עוסקת בספרנות, נכון? נכון. ערב טוב לכם. ערב טוב. הספר הזה של נתיבה איחד אתכם, או שאתם הייתם מתראות גם לפניכם? אני אישית הייתי מתראה עם טיבה הרבה. אם לא מתראה, לפחות קשר טלפוני מאוד מאוד קרוב והדוק. אבל הספר הזה כמובן יצר מחדש כל מיני זיכרונות משותפים, והייתי אומרת שבמידה מסוימת הספר הזה, שטיבה קוראת לו אוטוביוגרפיה, הוא אוטוביוגרפיה של דור, ואני חלק מהדור הזה, ולכן הספר הזה כל כך דיבר אליי. בשעות הרבות שביליתם בצריף של תנועת הנוער, של הצופים, בפעולות שהיו פעמיים או שלוש בשבוע? שלוש, לפעמים גם ארבע. ולפעמים יום-יום, היו הולכים לצריף כמו לבית. האם זה נכון? במדריכה, אז הייתה הולכת יום-יום. האם זה נכון מה שמספרים, שבעצם רוב הזמן הייתם עסוקות בלשיר? כלומר, שרו רוב הזמן בפעולות? לא, אבל התחילו בשירה. זאת אומרת, כשבאנו, התיישבנו, דבר ראשון שרנו. וזה ייחד וליקד את כולם ביחד. השיר היה גם חלק מהחינוך. שירים שדיברנו בהם על שירת הנוער, שירת עידנו, ועל שורו הביטור, ושירים כאלה שהם בנעפילה, בנעפילה אל ראש הראש. האם הייתם מודעות לחומר הציוני, למסר הציוני של השירים שזימרתם בהתלהבות כזה? לא, שאף פעם לא דיברו איתנו ציונות. שרנו. וזה היה בתוך השירים, הציונות הייתה בתוך השירים. אנחנו הגענו להזדהות הרבה יותר גדולה עם המפעל הציוני, עם המהפכה הציונית, עם הרצון שלנו ללכת בעקבות אלה שחוללו את המהפכה הציונית. ליד רבים מן השירים שמופיעים בספר של נתיבה, מופיעות המילים מחברים לא ידועים. אבל מסתבר עד עד שחלק מן הלא ידועים האלה הם דווקא אנשים שחיו בתוכנו ולאט לאט הם גם מזדהים. למשל השיר את בחורף, רק הבוקר נודע לנו שהוא נכתב על ידי אברהם תורן, שהיה מכונה בומי, שהיה ממייסדי קיבוץ מעברות. הוא כתב את השיר הזה ב-1938. הוא קרא לו אגב נתיבה אל נשכח. טוענות בנותיו, ולא בל נשכח, טוענות בנותיו שזה שיבוש, וגם הוא לא שר את בחורף, אלא אם בחורף. והשיר נכתב לקיבוץ מעברות, לאיזה חג, ב-1937-8, והוא התפשט במהירות רבה בארץ. כן, כי אנחנו כבר בגיל, ב-37-8 כבר שרנו את השיר הזה. אז הנה, את בחורף, והסולנית היא לאה שבת. אל נשכח כי עלינו לדעת
להתחיל. אל נוריד, אל נוריד, אל נוריד את הראש, אל נשכח כי יש לנו מחר. ותמיד נעלה נפיל ונכבוש ונניב את הנס על הר. ותמיד נעלה נפיל ונכבוש ונניב את הנס על הר. ונשכח, ונשכח, ונשכח את הצחוק, אם גם רב עבד בדרכים. נתקתק השעון וזז המחות וחולפות ועוברות השנים. נתקתק השעון וזז המחות וחולפות ועוברות השנים. לאה שבת, ולפנינו עוד שיר מימי תנועות הנוער של נתיבה בן יהודה, אבל תחילה הרשו לי לקדם בברכה שניים שמצטרפים אליה, את אפרים שמיר ואת גיל אלדמה, שהם מנהלי המוסיקה והמאבדים של התוכנית כולה. אתם ללא ספק מייצגים דורות שונים במוסיקה הישראלית. אפשר לומר, יש הבדל בגיל לפחות. צריך לומר. אפרים הוא בכל זאת שייך לדור שמרד. במוזיקה של הדור שלך. אני לא יודע אם מרד, אבל הוא דור אחר, והדברים משתנים. מה, אתה מרדת בנו? איך הסתדרתם? לא זוכר. איך הסתדרתם? הייתה את מימודיים ביניכם? כן, זה היה מאוד מעניין, מאוד נהננו. אנחנו קודם הזכרנו את העובדה ששירים משתנים במשך השנים, גם משום שאנשים כתבו אותם באופן שונה בפנקס שלהם, וגם משום שכל אחד הוסיף משהו משל עצמו. האם אתם הייתם מודעים לתוספות שלכם, למשל, השיר הקודם, עת בחורף, הוא נשמע קצת הוואי בגלל העיבוד. זה היה הרעיון של אפרים. זה, זה באשמתי, כי כן. את רוב השירים לא הכרתי בכלל, או שהכרתי אותם בצורה שונה לחלוטין, בכלל בזכות זה שאני גדלתי באירופה ו... במזרח אירופה. במזרח אירופה, חלק מהשירים אני מכיר כי הם פולניים עממיים וחלק רוסיים עממיים, וזה נשמע אחרת, כי הם הפכו את זה להוואי פה וזה משהו שונה. וכל התוספות האלה באווירה הן תוספות מקריות לחלוטין. זה נשמע לי הוואי, וזה מה שהדליק אותנו, וזה מה שעשינו, וזהו זה. השיר סתיו מאפיל, למשל, גיל, אתה לא הזדעזעת מהשינוי שהוא עשה בעצם אפרים? לא הזדעזעתי, זאת אומרת, הופתעתי, וזה מצא חן בעיניי בסיכומו של דבר. תראה, מה אני עשיתי בנושא הזה, גם בשיר הקודם? אני נתתי את המסגרת ההרמונית המקובלת, ואותה מסגרת הרמונית אגב נשארה. כן. אלא רק את הציוויון אפרים שינה. בשיר הזה, בסתיו מאפיל, כיוון שזה קודם כל שיר שהוא שר, שאתה אפרים שרת, אז הוא נתן לזה משהו שהוא הרגיש בו, והוא הכניס בו באמת דברים הרבה יותר עכשוויים, וזה אולי יותר. סתיו מאפיל הוא שיר רוסי שכתב רטקביץ', וזהו שיר שהביא איתו חנינה קרצ'בסקי כשעלה לארץ, ואת המילים העבריות כתב ישראל דושמן, שגם הוא היה מורה בגימנסיה הרצליה. אפרים שמיר, בבקשה. נשיבולת, נראותה תסוח, כך
אפרים שמיר, לפני כשנתיים הלך לעולמו איש מופלא, והוא בן 96, שמו לוין קיפניס. והאיש הזה כתב במשך למעלה מ-80 שנה, אלפי שירים, כך נדמה לי, שירים שבחלקם הפכו לשירים נצחיים, שירים כמו סלינו על כתפינו, כמו שנה הלכה שנה באה, כמו אני פורים. ואיתנו, כאן באולפן, בנו של לוין קיפניס, שי קיפניס. ערב טוב. ערב טוב. שי, אביך עלה לארץ, הוא היה נער צעיר. בחור צעיר. כן. הלך ללמוד בבצלאל. 1913. בימים הראשונים שלו בארץ, הוא כתב בעצם שירים שלא היה להם קשר לילדים, כמו שירים נפלאים, כמו טווס הזהב. כן. ולפתע פתאום הוא פנה לספרות ילדים באופן מוחלט, הייתי אומר. בערך כך, הוא בהתחלה כתב גם למבוגרים וגם לילדים. אם הזכרת כבר שירים של מלחמת העולם הראשונה, נזכיר את אל ראש ההר, האפילו, שהשתרש, והמושג מהפילים, ההפלה בעצם באה מהשיר הזה בארץ. ואחר כך הוא עבר בעצם בעיקר לכתוב לילדים. משום שהיה מחסור, אני משער אדיר, בשירי הילדים, בגנים, שירי חגים. היה כלום בעצם למעשה. גננות תרגמו שירים מגרמנית, בעצם לא היה כלום, והוא תפס את העניין ועלה על זה. גיל, הוא כתב עד יומו האחרון. אתה עקבת אחרי היצירה שלו לאורך השנים? תראה, קודם כל הכרתי אותו, את שיריו בתור ילד בגן הילדים. אני חושב שאפילו לשם, הרי לא תמיד הילדים עוקבים מי כתב, אבל השם לוין קיפניס כבר היה בתמונה מההתחלה. אנחנו ידענו שלוין, גם את הסיפורים שהיינו קוראים והיינו רואים למעלה כתוב לוין קיפניס על על האפרוח שחיפש לו אם אחרת, או אתה רואה איך שאני זוכר. שי ורינה עובדים בגינה, שי עודה רינה גורפת. כן. אין לי אחות ששמה רינה. אבל אז הייתי באמת אחרת שהתברר שאתה שי. וכמובן, זה נמשך ונמשך שנים על גבי שנים. מדהים כוחם של רבים מן השירים של לוין קיפניס כתב. זאת אומרת, המדובר באמת, לא הגזמתי כשאמרתי שירים נצחיים. מה אתה חושב, גיל? שירים נצחיים, למשל, אם תדבר על התשתית של הזמר של הילדים, אז זה שירים שחוזרים אליהם כל חג, כל הילדים בארץ שרים את השירים האלה, אין מה לדבר. משירי חנוכה ושירי פורים, ואיש היה בישראל בר כוכבה שמו. חנוכיה, ספרים אלי מעשייה. כן. ובעצם הימנונות לכל חג. סביבון סוף סוף סוף. לפנינו זר של שלושה שירי ילדים, ששניים מתוכם נכתבו בידי לוין קיפניס. האחד, מלפפון, נכתב על ידו מילים ומנגינה, והאחר, הביתה, מילים ללחן של קרצ'בסקי. נדמה לי, גיל, שאתה סיפרת לי פעם על אביך שהיה עושה שימוש בשיר הביתה. אבא היה יושב ליד הפסנתר ומנגן, וכשהגיע הזמן לשלוח את הילדים לישון, הוא היה מתחיל לנגן את השיר הזה, והיינו יודעים, הגיע הזמן, הביתה, ילדים, הביתה. וזה השיר של לוין קיפניס. והשיר, אני רוצה להגיד לך שהמלפפון היה תמיד בכל השנים, היה כתוב מלחין לא ידוע. ואני חושבת שנה לפני שקיפניס נפטר, אני הלכתי אליו לקבל כל מיני אישור וכל מיני פירוט, עדכונים, ואישור שהוא מסכים שאני אכניס את השירים שלו. ושאלתי אותו, אתה יודע מי כתב את המנגינה? אז הוא הוריד את העיניים ואמר, טוב, אז אני אודה בזה, זה אני. זה בעצם השיר האחד והיחיד שהוא כתב לו מנגינה. אמר, שאלתי אותו, אז למה כתבת את זה אם אתה אף פעם לא כותב מנגינות? הוא אומר, פשוט לא מצאתי אף מנגינה אחרת. והשיר הראשון שפותח את המחרוזת הוא השיר יום חופש, שכתב ישי אדלר ללחן עממי, ושלושת המבצעים היקרים שלנו הם דפנה דקל, אריק סיני ודני בסן. יש לנו יום טיול, הוא יום שכולו טוב, הוא יום
שכולו טוב בסך, נצא אל השדה, נגיל נשמח, לרוב לרוב שם התאספה כל החברה, לכבוד היום יום הבגרה. הו האח דיצה, גילה רינה קפיצה, הידד הידד דיצה גילה. צמח בגן מלפפון ירוק, מלפפון ירוק, וטוב וחם היה לו שם, מלפפון ירוק, וטוב וחם היה לו שם, מלפפון ירוק. מלפפון הלך גדל, מלפפון ירוק, מלפפון ירוק, וחיש בקל קפץ לסל, מלפפון ירוק, וחיש בקל קפץ לסל, מלפפון ירוק. מלפפון לשוק הלך, מלפפון ירוק, מלפפון ירוק, קנה אותו אז ילד רך, מלפפון ירוק, קנה אותו אז ילד רך, מלפפון ירוק. מלפפון מיד נקלף, מלפפון ירוק, מלפפון ירוק, אכל הילד בחשק רב, מלפפון ירוק, אכל הילד בחשק רב, מלפפון ירוק. הביתה ילדים הביתה, הביתה ילדים הביתה, זהו שירי ילדים. ובצד שירי ילדים, כמו ששמענו, היו גם שירים עם העמדה, קוריאוגרפיה של ממש. לכל מילה בשיר היה מקביל תנועתי. ובגימנסיה הרצליה היו שירים רבים שכאלה, והבולט שבהם היה הילד החרוץ, שכתבו שניים מן המורים, חנינה קרצ'בסקי וישראל דושמן. הדסה שרמן היא העמידה דורות רבים של תלמידים ששרו את השיר הזה, הילד החרוץ. שיר עם מוסר השכל. בתפקיד חבצלת, דני בסן, הנרקיס אלברט אמר, הוורד לאה שבת, הפרפא אריק סיני, והילד החרוץ דפנה דקל. בבקשה. ילד ילד בוא, למה קודש פה בלינוע? אין אני יודע, למה זה קודיתי? אני יכול
לרקוד עם כולם יפה מאוד. מה טוב ומה נחמד צאת במחול יד ביד לרקוד ולהשתובב זאת גם אני אוהב. אך את לכל חביביי אך את לכל אהוביי שאת ללמוד, שאת לרקוד, את לכל חפץ ישנה. מה טוב ומה נחמד, צאת במחול יד ביד, לרקוד ולהשתובב, זאת גם אני אוהב. אך את לכל חביביי, אך את לכל אהוביי, שאת ללמוד, שאת לרקוד, את לכל חפץ ישנה. ועכשיו אל שני שירים ליריים יפים במיוחד שנשמע אותם ברצף. האחד, ערב בגליל, שכתבו מילים השחקן רפאל קלצ'קין, ואילו את הלחן כתב המלחין פועה גרינשפון. פועה גרינשפון שנולד באודסה, וכשנולד קראו לו פייבל. כשהגיע לארץ קראו לו פועה, כמו שמו של האיש בתנך, תולה בן פועה. ושיר שהשיר הזה אגב נכתב ערב בגליל, גם הוא היה מורה בגימנסיה הרצליה, והשיר נכתב בטיול לעמק ישראל בשנות ה-30. אגב, נמצא איתנו כאן באולפן בנו של פועה גרינשפון, מיקי גרינשפון, שהוא גם ממשיך את דרכו של אביו, לא בהלחנה, אבל בכל מה שקשור בכלי נגינה, ובעיקר בחלילית שבעצם אביו המציא וגם הטביע את השם חלילית. השיר האחר הוא ביום קיץ יום חום, שירו הידוע של חיים נחמן ביאליק, הלחן של קאנוביץ', ואותו ישמיע אלברט אמר. אבל תחילה, דני בסן, ערב בגליל. השמש שיקד בצל קודר הרי גלעד ובמורד חליל רואה, חליל רואה בדד עלה ובמורד חליל רואה, חליל רואה בדד עלה. הצון והבקר ירדו גלשו מעל ההר, שעה רציל, רציל חליל, רציל אחר ההמולה, שעה רציל, רציל חליל, רציל אחר ההמולה.
יום חום את השמש ממרום הרקיעת להט קטנו היום את יבקש הלב פינת שקט לחלום בוא אליי בוא גן ובגן תחת עוקב צל הרחק הרחק מאיר וממתין נחבטל כולו עטוף ירק רק כולו אומר סוד אל שם נחבט שומם היקום רפש הולך ורב דלף תורד על גב אש בקרב לבב בי עוז בני לנפשי אך חלום בשיממון הזה איך פוץ בדד היות ובהתעטף הלב וביות עוד עם סוס אל תראני אין זר זר לא יבין את זר פערי לי אחריש ביגוני אלברט אמר, והיו גם השירים הסלוניים, אלה שלא מודים מיד שהם היו, אבל הם היו והם הצליחו לחדור אל תוך פנקסי השירים של נתיבה ושל חבריה. ואל נתיבה מצטרפים עכשיו שניים מחבריה להכשרה, שרה ופרופסור יוסף ברנדס. ערב טוב לכם. ערב טוב. אתם שלושתכם הייתם ביחד בהכשרה. בעין גב. בעין גב. אמת. אתם הייתם כבר זוג בהכשרה? זה מה שטיבה סיפרה בתוכנית שלה. כן, כן. היו זוג. עד היום הם לא מודים בזה. אז היו מסתירים כאלה דברים. התקופה הייתה תקופה של זקס, קראו לזה. הכל היה סודי. מה שמך לא אומרים. זקס זה אנטי-סקס. כן. הכל סודי. כולל החברים שאנחנו רואים אותם עכשיו פה לבושים יפה. גיל, אני זוכר אותו עם אנטנה מראש, קשר. היא רצה עם המכנסיים הקצרים עם האקדחים פה, יש סיפורי נוסטלגיה, דיברנו על זה באמת, מי השירים שנותרים. לרקוד בהכשרה קרקוביאק או פולקה זה היה לגיטימי, נכון? כן, בטח. זה גם היה בקושי רומנטי. אחרי ההורה. כן. זוגות. אבל כשזה הגיע לוואלס ולטנגו זה היה יותר מסובך, יותר מורכב. לא, אנחנו לא רקדנו. אנחנו לא רקדנו וואלס, ואני זוכרת שהפעם הראשונה שבפלמ"ח אני השתתפתי במקום שרקדו טנגו, זה היה בקורס ספורט, קורס קופים קראו לזה, נכון? 10 ימים עשינו בגינוסר על ההתנוצפים. והשרירים התכווצו ככה שלא יכולנו לרקוד קרקוביאק. תראה, קרקוביאק ופולקה זה היה ממש מרתון. שעתיים, שלוש, אנשים רצו, לא נגעו כמעט אחד בשני. אני זכור הוואלס הראשון ביום השנה ה-15 לפירוק הפלמ"ח. אתם בעצם באתם להכשרה מחיפה, שרה ויוסף, נכון? אתם גם הייתם סלונים בחיפה? חיפה לא היה אף אחד סלוני. חיפה הייתה חיפה אדומה. כשהיית בצופים זה כבר היה סופר סופר סלוני. נוער עובד, מחנות העולים. להיות בצופים זה כבר היה סלוניק של עצמו. אחר כך כשעוד יצאנו להכשרה, אז הסתכלו עלינו. בשיר כמו אינך זוכרת, שעוד מעט נשמע, זה שיר רומנטי, לא? מה הייתם עושים במצב הזה? זה היה ליד מדורה? היינו נשענים אחד על השני, כן. ומתנדנדים לפי הקצב. בעיקר גב אל גב. כן. התנדנדות מסוג אחר לא באה בחשבון. כן. נתיבה, מה את מחייכת או רוצה להגיד משהו? תיזהרי, הילדים שומעים. כן, הנכדים.
נכון. על הדשא היו, היו רק, לא רק גב אל גב, גם היו נשכבים ככה. פתאום הוא היה עייף, אז היא הייתה עייפה ונשענת עם הראש על הבטן שלו, ובטן ראש, בטן ראש. בטן. ולא ידעו מה שייך למי. כן. לפנינו שלושה שירים סלוניים שחודשו במסגרת התוכנית נתיב הזמר. הראשון, בללייקה. שיר מתוך סרט אמריקאי ישן עם כוכב הצגות יומיות גדול של אותם ימים, נלסון אדי, ואותו ישמיעו דני בסן, אריק סיני ואפרים שמיר. השני, האוניות עגנו במלטה, שיר עממי שאושר מסביב למדורה, בחושך, גב אל גב, כמו שספרו לנו, בפי דפנה דקל, והשלישי, טנגו שמלצי למאדרין, שנרקד כאילו לא ברצינות. ישיר אותו דווקא ברצינות, אריק סיני, אינך זוכרת, אבל ראשון, בללייקה. עגנו במלטה גלים שחורים נמל אפור אני הלכתי אז הביתה פתאום עמד ליבי מדפוק והוא היה אז כה גבוה ולקראתי הושיט ידו אני ידעתי אז ידוע כי הוא יבוא, כי הוא יבוא, כי אני לבנה והוא שחור. אבי אסר עליי לבחור, כי הוא שחור ואני לבנה, לא לי, לא לי אהבה. כי אני לבנה והוא שחור, אבי אסר עליי לבחור.
בגוף צבעים שונים בכל מקום שמיים תכלת אותם תקוות ואיסורים כמלבנה והוא שחור אבי אסר עליי לבחור כי הוא שחור ואני לבנה לא לי לא לי אבי אסר עליי לבחור כי הוא שחור ואני לבנה לא לי לא לי זוכרת לילות ירח על גלי זהב על גלי תכלת חתרנו שנינו יחדיו אך למה למה עוד לא הגענו לחופים תירח על גלי זהב על גלי תכלת חתרנו שנינו יחדיו אך למה למה עוד לא הגענו לחופים ולמה אריק סיני וגילל דמה. אנחנו מתקרבים אל סוף התוכנית, ואנחנו נחתום אותה במחרוזת של שירי רחוב. אלה השירים שנתיבה לא יכלה להודות בקיומם בבית של הוריה, כיוון שהוריה לא הודו בקיום של השירים האלה. נכון, נתיבה? נכון. זה שירי רחוב אמיתיים, עם מילים כמו פיכסה וכאלה, שאבא שלי לא הודה שיש בכלל כאלה שירים וכאלה מילים. שירי הרחוב האלה הם בעצם אנונימיים, אבל לפעמים הסתתרו אנשים ידועים מאחוריהם, נכון? מפעם לפעם היו שירים שגם כן המחבר הכחיש שזה הוא, כלומר הסתיר את עצמו. כמו למשל, אני זוכרת, במזרח זורח ורד, לא ידענו שזה אלתרמן. המון המון שנים, גם איזה פלא, איזה פלא, לא ידענו שזה אלתרמן. אז הנה, מחרוזת של שירי רחוב מאותם ימים רחוקים קרובים, עם משתתפי נתיב הזמר. מה אתה דוחה? אה,
נשאר רבי מוכר משמיש בחצי גרושוקיה ובקשיש עגבניה. הסתכלו נערה, אתם אני מוכר דבר בחצי גרוש גיליון ובקשיש מלפל פה. עוד צצה, עוד צצה, וצצה התפוצצה. איפה? בחיפה, בבית הממשלה. התנציר מצטער, השוטר על סוס דורר, הגפירים עולים באש, לא להתייאש. ויתן לה נשיקה גדולה, נשיקה גדולה, נשיקה גדולה, ויתן לה נשיקה גדולה, נשיקה גדולה. אחר שתיים של השבא, מגרמניה היטלר בא, חיפשו ולא מצאו, השדים אותו לקחו. עד כאן, ואני רוצה לומר לכם שלום עם ארבע שורות מתוך עת בחורף שכתב אברהם תורן, כך התברר לנו בימים האחרונים. בל נשכח, בל נשכח, בל נשכח את הצחוק, אם גם רב האבק בדרכים, מתקתק השעון וזז המחוג וחולפות ועוברות השנים. מה לעשות? ערב טוב לכם ושלום רב. Shut up.
Yeah.